כבוד נשיא המדינה, מר יצחק הרצוג, ורעייתו הגברת מיכל הרצוג, מפקד חטיבה 14 במלחמת יום הכיפורים, אלוף במילואים אמנון רשף, מפקד פיקוד הדרום, אלוף ירון פינקלמן, מפקד מערך התמרון בזרוע היבשה ומפקד הגיס הצפוני, אלוף סער צור, קצין השריון הראשי, תת-אלוף הישאם אברהים, מפקדי ולוחמי חטיבה 14, גיבורי מלחמת יום הכיפורים ובני משפחותיהם, משפחות שכולות יקרות, קהל נכבד. ערב טוב וברוכים הבאים לאירוע של חטיבה 14, חטיבת המחץ במלאת יובל שנים למלחמת יום הכיפורים. ב-6 באוקטובר 1973, צהרי יום הכיפורים תשל"ד, בשעה 1:47 בצהריים, החלה ההתקפה המצרית בחזית הדרום. מלחמת יום הכיפורים החלה. באותה שעה הייתה חטיבה 14 על גדודיה 52 ו-184 עם 56 טנקים, פלוגת סיור 67, פלוגת חרמש י' ולוחמי המעוזים, ערוכה ברוחב גזרה שנפרס לאורך 200 קילומטרים. גדוד 9 עם 33 טנקים ופלוגת חרמש י', גדוד 79 של גדוד 79 היו מופקדים על הגזרה הצפונית ברוחב גזרה של 60 קילומטרים. היו אלה הכוחות היחידים בתעלת סואץ. החטיבה הייתה כוח הבלימה העיקרי של צה"ל בחזית הדרום, בשעות הראשונות והגורליות של מלחמת יום הכיפורים. לוחמי חטיבה 14 נשאו בנטל המרכזי של בלימת הכוחות המצריים שחצו את התעלה, כ-100,000 לוחמי חי"ר מצריים, 1,020 טנקים, 2,400 תותחים ארטילריים שהפגיזו את הקו, ו-222 מטוסי קרב מצריים, מול 89 טנקים של החטיבה, וכ1,000 לוחמים במעוזים ובפלוגות הסיור והחרמש. הייתה זו לחימה של מעטים מול רבים, כוחות דלילים ומפוצלים וצוותי קרב קטנים שהפגינו דבקות במשימה, רעות, אחוות לוחמים, נחישות, אומץ לב ותעצומות נפש. בקשר זעקו לוחמי המעוזים, עולים עלינו. רק ביממה הראשונה איבדה חטיבה 14 137 לוחמים. למעלה מ-150 לוחמים נפצעו. בתום אותה יממה גורלית נותרו בחטיבה רק 23 טנקים כשירים. ואף על פי כן, ולמרות האבדות הרבות, החטיבה מילאה את השורות, חידשה כוחה והמשיכה להילחם, להגן ולתקוף. לוחמי חטיבה 14 בלמו את ההתקפות המצריות, לחמו בקרבות השריון האכזרים ביותר בהיסטוריה, והשתתפו בקרבות הדמים הקשים ביותר של מלחמת יום הכיפורים. הם כבשו את החווה הסינית, פתחו את מסדרון הצליחה, חצו את התעלה למצרים וביססו את אחיזת צה"ל על אדמת מצרים בארץ גושן. זו הייתה לחימה הירואית, תחת אש תופת, גילויי הקרבה וגבורה עילאית. לחימת החטיבה בקרב החווה הסינית, הקרב שאפשר את מבצע הצליחה ושינה את פני המלחמה, הוכרה כקרב הקשה והאכזרי ביותר בתולדות צה"ל. בסך הכל לחמו בחטיבה 14 במלחמת יום הכיפורים 18 גדודים, יחידות וכוחות במצטבר. הטנקיסטים, לוחמי החרמש והסיור, לוחמי המעוזים, צוותי הארטילריה, לוחמי החי"ר והצנחנים, אנשי הרפואה, החימוש והתחזוקה, הקשר והמנהלה, כולם פעלו ברוח חטיבה 14. נתקוף, נהלום וננצח, והם אכן ניצחו. לוחמי חטיבת המחץ הצליחו להפוך את הקערה על פיה ולהכריע את האויב.
הגבורה, רוח הלחימה והאמונה של לוחמי החטיבה, חרף כל מחדלי הדרגים העליוניים והמדיניים לפני המלחמה ובמהלכה, הם שהביאו את צה"ל ומדינת ישראל מסף תבוסה לניצחון אדיר. בעקבותיו נחתם הסכם השלום המיוחל עם מצרים. הערב, במלאת 50 שנה למלחמת יום הכיפורים, אנו מעלים על נס את סיפור לחימת הגבורה של חטיבה 14. אנו מצדיעים ללוחמי ומפקדי הגדודים האורגניים של חטיבה 14, שלחמו במלחמת יום הכיפורים, ולכל הלוחמים, המפקדים והקצינים הרבים, בגדודים, ביחידות, במעוזים ובכוחות שלחמו במלחמה בשורות החטיבה. גדוד 424, סיירת שקד, גדוד 79, גדוד 196, כוח שמוליק, גצר 87, גדוד 407, גצר צנחנים 582, כוח זמיר, גדוד 88, דוב לבן וגדודים נוספים. כולם חלק בלתי נפרד ממשפחת חטיבה 14. לפצועים בגוף ובנפש, לפדויי השבי, לזכרם של החללים, להנצחת מורשתם ולבני משפחותיהם, ולמען הדורות הבאים. לקריאת תזכור ואמירת קדיש, הקהל מתבקש לעמוד. יזכור מפי דני ארמן, אחיו של סגן משנה שלמה ארמן, זכרו לברכה, שנפל בי"ב בתשרי, תשל"ד, 8 באוקטובר 1973. סגן משנה ארמן היה סמל מחלקה שהשתתף בקרבות ההגנה באזור מוצב אורקל. הוא נטל את הפיקוד על מחלקת הטנקים לאחר שהמפקד נהרג. הלחימתו שהייתה רצופה גילויי אחוות לוחמים, תושייה וגבורה, תוך חירוף נפש, הוא ענק לשלמה ארמן עיטור הגבורה, העיטור הגבוה ביותר בצה"ל, והוענקה לו לאחר נפילתו דרגת סגן משנה. לדני ארמן תצטרף סמלת נועה ארמן, אחייניתו של שלמה ארמן, זכרו לברכה, שמשרתת בגדוד 9 כמו דודה שנפל. יזכור עם ישראל את בניו ובנותיו, הנאמנים והאמיצים, חיילי צבא הגנה לישראל, וכל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, וכל אנשי קהילת המודיעין, הביטחון, המשטרה ושירות בתי הסוהר אשר חירפו נפשם במלחמה על תקומת ישראל, וכל אלה שנרצחו בארץ ומחוצה לה בידי מרצחים מארגוני הטרור. יזכור ישראל ויתברך בזרעו, ויבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסורת הנפש של הנספים במערכה הכבדה. יהי חללי מערכות ישראל, עטורי הניצחון, חתומים בלב ישראל לדור ודור. רב סרן נחום שמר, שמוקלר, זכרו לברכה, היה מפקד פלוגת סיור 67 של חטיבה 14. הוא נהרג בשעות הראשונות למלחמה בי' בתשרי תשל"ד, 6 באוקטובר 1973, בקרבות ליד מוצב מפצח. רב סרן נחום שמר השאיר אחריו אישה הרה, דינה, ותינוק בן 1.5 שנה. בתו עדי נולדה אחרי שנפל. קדיש מפי עופר פרצמן שמר, בנו של רב סרן נחום שמר, זכרו לברכה. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא דיברה קירותי וימליך מלכותי, ויצמח פורקני ויקרב משיחי. וחייכונו ביומכונו בחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהא שמיה רבה מבורך לעולמי עולמיה, ויתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לעלה מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמרן ועלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן.
עשה שלום במרומם, וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן. אפשר לשבת. בקרבות הגבורה של חטיבה 14 נפלו 390 לוחמים, אנשי הגדודים האורגניים של החטיבה והיחידות שהוכפפו לחטיבה במהלך המלחמה. סרן ישראל דגן, זכרו לברכה, מפקד מחלקת טנקים, נהרג בכ"ו בתשרי, תשל"ד, 22 באוקטובר 1973. סרן דגן השתתף בקרבות הבלימה בסיני ובקרבות הפריצה מעבר לתעלת סואץ. בקרב במבואות אסמאעיליה נפגע ונהרג. להצגת שמות הנופלים אני מזמינה את מתן דגן, נגן תזמורת הקמרטה הישראלית ובנו של סרן ישראל דגן, זכרו לברכה, שנולד אחרי שאביו נפל. מתן ינגן את לו יהי, שירה של נעמי שמר, שנכתב במהלך המלחמה והושר בפני לוחמי החטיבה בשטח.
אלוף במילואים אמנון רשף פיקד על חטיבה 14 במהלך מלחמת יום הכיפורים. כשנשאל כיצד עמדה החטיבה במסע הכבד שהונח על כתפיה, השיב שהיה זה בזכות הידיעה כי תוצאות המלחמה הן בידינו ובנפשנו. אני מזמינה את אלוף במילואים אמנון רשף לשאת דברים. כבוד נשיא המדינה, מר יצחק הרצוג, רעיית נשיא המדינה, הגברת הראשונה, גברת מיכל הרצוג, מפקד פיקוד הדרום, האלוף ירון פינקלמן, מפקד מערך התמרון בזרוע היבשה ומפקד הגיס הצפוני, האלוף סער צור, יושב ראש יד לשריון, אלוף במילואים אודי שני, בני המשפחות השכולות, אחיי לנשק, לוחמי חטיבה 14, אורחים יקרים, 50 שנים נראה כנצח, וכאילו היה זה אתמול. הזיכרונות ומראות המלחמה מלווים אותנו מאז ועד היום. תמונות שדה הקרב חולפות ומרצדות מול עינינו. גדודי חטיבה 14 ניצבו לרוחבה של החזית המצרית בפרוץ המלחמה ובלמו בגופם את הנחשול הגואה של הצבא המצרי, תוך גילויי גבורה עילאית, נכונות להקרבה ורעות שריונים. חרף האבדות הכבדות, כעוף החול, התעשתנו תוך תגבור החטיבה בגדודי טנקים, סיור, חי"ר וצנחנים, והמשכנו להילחם ולהשתתף בקרבות המשמעותיים ביותר בחזית סיני, לרבות קרב השריון ב-14/10/1973. גולת הכותרת הייתה קרב הצליחה והלחימה האימתנית במרחב החווה הסינית, המערכה שהכריעה את גורל המלחמה בחזית סיני. קרב בו, למרות יחסי הכוחות הנחותים, רוח הלחימה, הדבקות במשימה, הנחישות והחוות הלוחמים, הם שהכריעו את הקרב במחיר דמים. צלחנו את תעלת סואץ, לחמנו במרחבי ארץ גושן, בקרב משולב במתחם אורחה וברמפות המצריות, והגענו עד פעתי אסמאעיליה בצפון וגבעות ג'ניפה בדרום. לעולם תעמודנה לנגד עיניי תמונות שדה הקרב. אם זה אותם גיבורים שחירפו נפשם כדי לחלץ נפגעים תחת אש, אם זה נהגי משאיות התחמושת והדלק שנעו תחת הפגזות ארטילריה כשהם חשופים לבד בקבינה. קציני חטיבה 14 הנוכחית במילואים, חניכי המכללה לפיקוד טקטי, שוחרי הפנימיות הצבאיות, אלפי בני הנוער שנמצאים איתנו, עכשיו זו המשמרת שלכם. דעו לכם, בימים סוערים אלה, היינו מקשה אחת, למרות השוני בינינו, יוצאי עדות המזרח והאשכנזים, חילונים ודתיים, בני עיירת הפיתוח, המושבים, הקיבוצים והעירונים. יחד צוות לוחם בטנק, בנגמ"ש, בזחל"ם, במעוז או בתעלת הקשר. שאו עמכם מכאן את אותם ערכים בסיסיים המייחדים את עמנו ואת לחימת חטיבה 14. ביטחון עם ישראל מונח בידיכם בדורות הבאים. לעד נזכור את חברינו שלחמו בגבורה ונפלו בשדות הקרב. נזכור אותם צעירים שלא הספיקו להקים משפחות ולרבות את החיים. מלווים אנחנו
את בני משפחותיהם ומנציחים את מורשתם. כואבים אנו את פטירתם של אותם לוחמים שהלכו לעולמם בטרם עת במרוצת עשרות השנים. לוחמי חטיבה 14 ובני המשפחות השכולות, הייתה לי הזכות לפקד על לחימת הגבורה שלכם ושל יקיריכם. הנחישות, הדבקות במשימה, תעצומות הנפש ורעות הלוחמים הם שהביאו את צה"ל ומדינת ישראל מסף תבוסה צבאית לניצחון צבאי אדיר. ניצחון שהביא את הסכם השלום עם הגדולה באויבי ישראל מצרים. אני מצדיע לכם, גיבורים. תודה לאלוף במילואים אמנון רשף. וכעת אני מתכבדת להזמין את כבוד נשיא המדינה, מר יצחק הרצוג, לשאת דברים. אמנון רשף היקר, אנחנו מצדיעים לך. ערב טוב, קהל גדול ועצום. אני מתרגש לעמוד לפניכם הערב, גיבורי מלחמת יום הכיפורים, לוחמי ומפקדי חטיבה 14. במלאת 50 שנה למערכה הכבדה והנוראה ההיא, ומבקש לאחל לכם ולכל בית ישראל שנה טובה ומבורכת. אחיותיי ואחיי, מכובדיי ויקיריי, מפקד פיקוד הדרום האלוף ירון פינקלמן, מפקד הגיס הצפוני ומפקד מערך התמרון האלוף סער צור, יושב ראש עמותת חטיבה 14, המפקד המיתולוגי האלוף במילואים אמנון רשף, אלופי צה"ל בדימוס, קצין שריון ראשי, תת-אלוף הישאם אברהים, מפקד אוגדה 252, תת-אלוף מורן עומר, מפקד חטיבה 14, אלוף משנה טל אלקובי, חניכי מהמכינות הקדם צבאיות, לוחמות ולוחמים ומפקדים בעבר ובהווה, ובעיקר יקירינו בני המשפחות השכולות. לפני 50 שנה רעדה האדמה, באותן שעות ראשונות וקשות, כאשר גורלה של מדינת ישראל היה מוטל על כף המאזניים, הייתם אתם, לוחמים ומפקדים של חטיבה 14, חטיבת המחץ, כוח הבלימה העיקרי של צה"ל ביום הלחימה הראשון ולאחר מכן מול הצבא המצרי. עמדתם מול האש בקו הראשון ובלמתם בגופכם ובעוז רוחכם כנגד כל הסיכויים אלפי, עשרות אלפי חיילי חי"ר ומאות טנקים של האויב שצלחו את התעלה ושטפו את השטח. לא נרפה, לא נפסיק ולא נחדל, כך החלטת בנחישות ובמנהיגות. אתה ידידי אמנון רשף, מפקד החטיבה האמיץ, בעיצומם של הקרבות, וכך גם שידרת לחייליך ולכל מי ששרתו תחת מפקדת החטיבה. לא נחדל. ואכן, חטיבה 14 לא חדלה ולא הרפתה, הגנה ובלמה, תקפה, הבקיעה והכריעה. יש לכם גיבורי חטיבה 14 ולאחיכם הגיבורים לנשק שנפלו ולחמו בחזיתות השונות במלחמת יום הכיפורים, מקום של כבוד בפנתיאון הישראלי. בשם מדינת ישראל כולה, אני מצדיע לכם ומודה לכם. תודה רבה לכם.
התרגשתי מאוד לשמוע את דני ארמן, אחיו של סגן משנה שלמה ארמן, זכרו לברכה, קורא את היזכור, גיבור ישראל היה שלמה ארמן, וכמובן לראות את ביתו של דני, סמלת נועה מגדוד 9. 8 שעות סחב שלמה ארמן את אנשיו, אחד מהם פצוע בביצות התובעניות בסיני. לימים סיפר הפצוע איך שב והתחנן לשלמה, ואמר לו, תשאיר אותי בשטח. אבל שלמה התעקש, אף אחד לא נשאר פה, הוא פסק, והמשיך וגרר אותו כל הלילה, מטר אחר מטר, קילומטרים על קילומטרים, 8 שעות. שלמה ארמן נפל במערכה וקיבל את אות הגבורה. אבל הסיפור שלו הוא אחד שמשקף סיפורי גבורה אדירים של לוחמי ומפקדי חטיבה 14, כי הוא סיפור על רעות, על לכידות, שנחוצות לנו כל כך בימים אלה. משפחות שכולות, יקרות ואהובות, קרוב ל400 חללים היו לחטיבה על כל ענפיה במלחמת יום הכיפורים, ועוד מאות פצועים בגוף ובנפש. 50 שנה ואין מזור, אין מזור לכאבכם, והיקירים שלכם איתכם יום יום, גם כאן, גם כעת. לזכרם ולמען הדורות הבאים, אנחנו חייבים להמשיך לעשות הכל, להמשיך ולספר את סיפורו של צבא ההגנה לישראל במלחמת יום הכיפורים, ואת הסיפור של חטיבה 14, שיסופר מדור לדור ולנצח נצחים. אני מודה לך, ידידי היקר וחברי מפקד החטיבה המיתולוגי, האלוף במילואים אמנון רשף, על פועלך המרשים, ארוך השנים והמלא החזון והמעש בתחום החשוב הזה ובכלל, ולכל שותפיך למלאכה החשובה. אני מברך את כל משפחת חטיבה 14 לדורותיה, את מפקד החטיבה הנוכחי, אלוף משנה טל אלקובי, ומפקד האוגדה, תת-אלוף מורן עומר, וכמובן את הצעירות והצעירים הרבים שנמצאים כאן, ומאחל לכולכם ולכל בית ישראל שנה טובה ומבורכת, שנת שלום, שנת ביטחון, שנת אחדות, שנת רווחה, בשורות טובות, ישועות ונחמות. תודה רבה לכם. תודה לנשיא המדינה. דור המפקדים והלוחמים בצה"ל של ימינו מוקיר את דור המפקדים והלוחמים גיבורי מלחמת יום הכיפורים, לוחמי חטיבה 14. ברכת הרמטכ"ל, רב אלוף הרצי הלוי. אנשי חטיבה 14 היקרים, משפחות שכולות יקרות, אמנון, מפקד החטיבה במלחמת יום הכיפורים, מפקדים בהווה, מכובדיי, ערב טוב. הייתי רוצה להיות איתכם הערב. הבטחתי לאמנון שיבוא, אך אני מסמיך היום חובלים חדשים בצבא ההגנה לישראל. רק השילוב של זכות וחובה לחנך דור צעיר מנעו ממני להגיע. אתם, שהותרתם במורשת צה"ל סימנים אחרים למהי דבקות במשימה, מהן גבורה ורעות. ראשית אני רוצה שתדעו, לוחמי 1973, הייתי בכיתה א' את פרצה מלחמת יום הכיפורים. בני הדור שלי לא חוו אתגרי מלחמה כאלה. היו לנו ויש לנו את האתגרים שלנו, אבל את מה שחוויתם אתם בתעלה לפני 50 שנה, אנחנו לא חווינו. המפקדים בחטיבה, אני מצדיע לכם. קראתי ספרים רבים, שמעתי מאמנון מפקד החטיבה על הלחימה, הקשבתי להקלטות הקשר. זוהי דוגמה עליונה לדבקות במשימה, גם עם סדק פגוע ואמצעים מדלדלים. לא עצרתם לרגע. הלוחמים בחטיבה, אני מצדיע לכם על גבורה נוכח אש תופת, על מקצועיות מרשימה,
על המשך לחימה אחרי סגר אחד ועוד אחד, על הבנת איום הסגר ועיצוב הדרך להתמודד איתו תוך כדי הלחימה, על שירדתם מטנק פגוע אחד וטיפסתם לטנק אחר שאנשיו נפגעו, הרכבתם צוותים חדשים ושבתם להילחם בסערה, על רעות בקרב שהפגנתם והיא כמאמר השיר ללא מילים נישאת גם בדור שלנו, מתבוננים עליכם בהערכה רבה. אני מצדיע לנופלי החטיבה, תרומתם לקרב הייתה מכריעה, ואתם, החברים לנשק, המשכתם את דרכם עד הניצחון. בשם כל חיילי צה"ל, בחלוף 50 שנה, אנו גאים בכם, לומדים מכם, אתם דוגמה ומופת עבורנו. אם נידרש לכזה אתגר שנית, ארצה שצה"ל יילחם עם הערכים שאתם קבעתם בחולות סיני.